שלום, איתכם עורך הדין תמר טסלר, והיום נדבר על חוזה שכירות. אם אתם שוכרים נכס, שימו לב שעשיתם כל מה שצריך כדי להיות מוגנים. שימו לב שציינתם מפורשות בחוזה השכירות מהי תקופת השכירות, באיזה יום מתחילה או באיזה מסתיימת. כמובן כדאי לציין האם יש אופציה להארכה, מי ותוך כמה זמן צריך להודיע על הארכת השכירות. כדאי לציין מהי העלות המושכר, והאם משולם בשקלים או במטבע אחר. כמובן יש לציין את אופן העברת התשלום, האם אתם משלמים בצ'קים, הוראת קבע או מזומן. חשוב מאוד עבור השוכר לבדוק ולצלם את הנכס לפני הכניסה אליו, לראות שאין תקלות נראות לעין, וזאת כדי למנוע מאוחר יותר אי נעימות ודרישה לתשלום על פגמים שאתם לא אחראים עליהם. כמובן כדאי מאוד לפרט בחוזה השכירות מועד מוגדר לתיקונים שחלים על המשכיר, למשל קצרים חשמליים, נזילות, תקלה בדוד חשמל או שמש. כמובן יש לציין במפורש שאם המשכיר לא מתקן את התקלה במועד הנקוב, אתם יכולים לתקן את התקלה בעצמכם ולהוריד את עלות התיקון מהשכירות של החודש הבא. אם כבר העברתם צ'קים דחויים מראש, המשכיר חייב להחזיר את עלות התיקון בכפוף לקבלה כמובן, תוך מועד שתסכימו עליו ותציינו אותו מראש בחוזה. אני ממליצה בחום שבחוזה השכירות תכללו סעיף שמאפשר לכם לעזוב את המושכר ללא תנאים מכל סיבה שהיא תוך מועד נקוב, למשל מקובל היום 60 ימים. סעיף זה יאפשר לכם חופש פעולה יחסי ולא יחייב אתכם למצוא סוחר במקומכם. בעיניי זה סעיף חובה עבור הסוחר בחוזה. כדאי לוודא שאין בהסכם סעיפים המדברים על קנסות או ריביות, במידה ויש איחור בתשלום השכירות או יציאה בזמן מהדירה. כדאי מאוד לבקש שהמשכיר יעשה ביטוח לנכס. כך ובמידה וקרתה איזושהי תאונה בדירה או הייתה גניבה, אתם לא תצטרכו לשאת בעלות התיקונים או לצאת לקרב להוכיח שאתם לא אחראים לפגיעה. כשיש ביטוח, שני הצדדים מכוסים. כדאי מאוד להגביל את המשכיר מלבקר אתכם יתר על המידה. לכן תכללו סעיף בהסכם שמאפשר למשכיר לבקר אתכם רק בתיאום מראש. אם אתם בעלים של חתול או כלב, כדאי לבדוק שאין איסור בחוזה להביא בעלי חיים, וכמובן שיש להסכים על זה עם בעל הדירה, על מנת למנוע ויכוחים מאוחר יותר. איתכם עורך הדין תמר טסלר, כל טוב ולהתראות.